שלום, שמי ברוך אנגל, אני נשוי, אב לחמישה, בן 51. אני עישנתי במשך 30 שנה, מגיל 18, והפסקתי לעשן לפני כשנתיים וחצי. מה עשתה לי הסדנה הזאת? אז ככה, ראשית, קודם כל, ראשית, אני חסכתי 900 שקל בחודש. זה השפיע מאוד על מצבי הבריאותי, הנשמה שלי מאוד השתפרה, במיוחד בזמן שאני הייתי במאמץ, בזמן שעליתי מדרגות או שעשיתי כל פעילות אחרת. אני מריח טוב, הפסקתי להיות מאפרה מהלכת על שתיים, והפסקתי להרעיל במיוחד את הסביבה שלי, שבסביבה שלי נמצאים ילדים קטנים. אני ממליץ מאוד לעבור את הסדנה אצל אתי בר. הסדנה היא מאוד חווייתית, תומכת, עוזר, ואתי עוזרת להתמודד עם הקושי להפסיק עישון, הרי זה לא קל להפסיק לעשן. אילו לא אתי, לא הייתי מצליח להפסיק לעשן, במיוחד שהיא גם תומכת לאחר הסדנה. תודה, אתי.